חושבים שאתם יודעים איך לחיות את היום יום שלכם? אז תחשבו שוב. היום נגלה שהרבה דברים שאנחנו עושים בכל יום, אנחנו עושים לגמרי לא נכון. מהאופן שבו אתם חותכים פיצה, ועד לאיך שאתם שמים את האוזניות. חכו שתראו איך זה באמת אמור להיראות. אז אנחנו מתחילים כאן מהבננה, ואומרים לנו שבכלל מקלפים את זה מהלמטה, כלומר מהצד שאתם בדרך כלל לא מקלפים ממנו. אני לפחות לא מקלף ככה, וזה נראה שהוא קילף אותה לא רע בכלל, אז כנראה שזו באמת השיטה, למרות שאני לא רואה באמת סיבה לעשות את זה בשיטה הישנה והאהובה על כולנו. בכל מקרה ממשיכים כאן לאוזניות שנדבקות למחשב. למעשה אם לא ידעתם, האיירפודס שלכם נדבקות למסך שלו לפחות. זה כנראה עובד רק עם המקבוקים, ולכן הם עשו את זה ככה. עכשיו יש לנו פה נוטלה, ואם היא ריקה ואתם מוסיפים לשם סוכר ומערבבים את הכל, יוצא לכם דליקטס מטורף שאפשר לאכול. זה סוג של גלידה, למרות שאני לא כל כך סומך על זה. עכשיו אתם לא מוסיפים רק סוכר כמובן, אתם עושים גם קצת חלב כזה מקציב, ואז יוצא לכם גלידה שאפשר אשכרה לאכול. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני חייב לנסות את זה. זה נראה ממש טעים, אני חייב לציין. אז באמת פעם הבאה שיש לי נוטלה ריקה בבית, אני עושה את זה בוודאות. עכשיו מראים לנו איך באמת לקפל את הקופסה של הפיצות בצורה אפקטיבית ולא כזאת שלוקחת מלא מקום. הם מקפלים את זה ממש ככה בצורת משולש, ואני לא מאמין, זה נסגר. אחי, הוא הכניס לשם את כל המגש לדבר כל כך קטן. איך לא הייתי עושה את הדבר הזה אם הייתי באמת רוצה לחסוך במקום עד עכשיו? אני לא יודע, אבל בכל זאת, לשים אחד על השני את כל הפיצות זה נראה לי קצת פחות טעים, לפחות בטעם של אחרי, אז אני לא בטוח הייתי עושה את זה, אבל חייב לנסות פעם אחת. עכשיו, אם אתם משתמשים במברשות שיניים ומשחות שיניים, אז אתם צריכים את הגאדג'ט הזה. ככה אתם תוציאו עד הסוף את כל המשחה מתוך המשחת שיניים. תשמעו, למי שאין את זה, כנראה לא יכל באמת להשתמש בשיטה הנכונה הזאת, אבל ממליצים לנו פה לקנות את זה. ועוברים לפרינגלס, וכדי להוציא את הפרינגלס שלמטה אתה משתמש בדף, וככה אתה בעצם יכול להוציא את כל הפרינגלסים עד הסוף, וממש לשפוך אותם על הדף הזה שלך. נשמע די אפקטיבי, למרות שאני לא כזה אוכל פרינגלסים, אבל אוריאו אני כן אוכל, ובוא נראה, הוא לוקח מזלג, ממש מכניס את זה לתוך האוריאו, ועכשיו לתוך החלב. הכל ברור, ככה אתה אוכל את האוריאו. נשמע הגיוני באמת. אם אתם רוצים לשלב את האוריאו והחלב, אתם משתמשים במזלג. ועושים את זה בדיוק כמו הבחור הזה כאן, כאילו, זה נשמע ממש נוח, נראה לפחות. אחר כך אתה צריך לנגוס בזה, אבל תקווה פשוט לא לפגוע במזלג עם השיניים. עכשיו, מה זה כאן? נראה לי ככה מדביקים את הטלפון. כן, אני ראיתי את זה בעבר. אתה יכול לצפות ככה במטוס בכל מה שתרצה בנטפליקס, ואתה לא תצטרך להחזיק את הטלפון שלך פיזית. אז זה די נוח. פשוט תזכרו להשתמש בטריק הזה כשאתם בטיסה, כי אני בוודאות אעשה את זה. למרות שאני אוהב לצפות מהמחשב, אבל זה לא משנה. עכשיו יש טריק ממש מגניב לכל מי שעדיין לא נרשם לערוץ. אם אתם תלחצו על כפתור ירשם כמנוי, הוא יהפוך מאפור ללבן. תנסו את זה. ואותו דבר על הלייק. הוא גם מחליף צבעים. עכשיו יש לנו פה מכונת כדורים כזאת, של כדורי מסטיק לפי דעתי. עכשיו אם אתה מסובב את זה, זה כנראה לא עובד, או שכן? מה? לפעמים יש את הגליץ' הזה באמת, אבל אני לא חשבתי שזה באמת יצליח לו כל פעם מחדש. עכשיו סופר מוזר, לפעמים זה באמת יש איזה גליץ' עם המערכת, אבל אם תשימו לב, המכונות האלה נעלמו לגמרי. כאילו אשכרה לא ראיתי את זה ברחוב כבר איזה שנתיים. עכשיו מה היא עושה כאן עם הצלחות? היא שמה איזה נייר שקוף כזה נצמד. מה היא עושה? אני לא מצליח להבין. אני כאילו ממש מנסה לפענח את זה ביחד איתכם. עכשיו היא ממש מכסה את הכל עם הנייר הנצמד. וככה אתה יכול להשאיר את הצלחת נקייה ולא לנקות אותה. אבל כל האוכל יצמד על הנייר הזה, וזה לא אפקטיבי. כאילו אם אתה אוכל משהו ספציפי שנדבק, לא יהיה נוח בכלל. עכשיו יש פה מכונת קיפול בגדים. כמובן שלא יהיה לנו את המכונה הזאת בבית, אבל יש את הגישה הביתית שאתה יכול לעשות את זה עם קרטונים. אם אתה תעשה צורה מדויקת של קרטון, ככה אתה תוכל לקפל את הבגדים שלך בצורה אפקטיבית, וזה באמת יתקפל הרבה יותר מהר. עכשיו מה זה? מי מכין ככה אספרסו? מה זה הדבר הזה, אחי? הוא סובב את כל הכוס, והיא ממשיכה להסתובב, וכך הוא ממלא את החלב. וואי, וזה עשה צורה ממש מגניבה, של כזה כוכב אפשר להגיד. או פרח? לא, זה פרח. מה היא עושה עכשיו כאן? אני מכיר את זה. היא הולכת לשים את הרגליים שלה לבפנים בחול, וככה אתה בעצם הולך להיפטר מכל החול ברגליים כשאתה בים. רק צריך לזכור להביא שקית ואתה מסודר לגמרי. עכשיו מה זה המאכל הזה? מה הפקק הזה עושה? אחי, זה נראה כמו מישהו שמחזיק דברים. אבל כן, זה כל הקונספט. ככה אתה יכול להחזיק מאכל שאתה לא רוצה באמת לגעת עם הידיים. אז זה גם חמוד ומגניב בו זמנית, כי באמת הצורה שזה מצחיקה. עכשיו מה הוא עושה כאן עם הקולה? הוא לוקח את הבקבוק, הופך את זה על הכוס, וככה הוא מוזג. לא יוצאים גזים ככה? אחי, אני לא מאמין. אשכרה לא יוצאים ככה גזים. אני לא חושב שזה באמת עובד, אבל בכל מקרה, מה זה האסלה הזאת? נראית ממש מוזאי, כזאת גלית. עכשיו מה זה, המקום של הנכים, הוא מרים את זה, ומה עכשיו? הוא פשוט מתיישב? לא יודע. אני חושב שכולנו יודעים איך להשתמש בשירותים, אבל בכל מקרה, מה זה הדבר הזה? מה אני רואה פה? זה גומיות? טוב, מאוד מוזר. בכל מקרה, נייר נצמד, כאלה סטיקי נוטס. עכשיו, אתה לא מוציא את זה ככה, כי בעצם זה מקופל, אתה צריך לעשות את זה הפוך, וככה זה בעצם לא יתקפל, זה יתקפל לאחור. תמיד יש לי את הבעיה הזאת, ואני תמיד שוכח באמת להוציא את זה מהצד היותר נכון, כמו שהוא מראה כאן. אבל באמת, תזכרו את זה כדי שלא יהיה לכם את הבליטות המוזרות האלה מהנייר. עכשיו, מה, הוא ממש שם פה זיפר כזה על זה חותך את זה. אשכרה, אם אין לך את הממש קופסה הזאת שחותכת את הסלוטייפ, אתה יכול להשתמש בשיטה הזאת. בוא'נה, זה ממש מגניב ויצירתי. אני לא האמנתי שזה באמת יעבוד, אבל אתה כנראה צריך לעשות את השיפוע המדויק כדי שזה יתנהג כמו סכין ובאמת יחתוך לך. אבל וואלה, אפקטיבי ממש. אני באמת אשתמש בזה. יש לי לא מעט ניירות סלוטייפ בבית, אז כנראה שאני אשתמש בטריק הזה. ואם אתם בבריכה ואתם רוצים לשים את הכובע של השחייה, אתם עושים את זה ככה. אתם ממלאים את הכל במים ופשוט זורקים את זה על הראש, וזה ממש
נדבק לך על הקרקפת, ופשוט כנראה לא יצא, כאילו סתכלו איך הוא נלחם בעצמו, הוא משתגע שזה לא יצא ממנו עכשיו. אבל בכל מקרה, מה זה שיטת הקטשופ? מה יקרה כאן? איך להוציא קטשופ בצורה קלה? אתה לא דוחף את זה, ככה לא עושים, אומרים לנו. אתה ממש עושה את כל המעגל. וואו, וכל תשמעו, זה אחד אפקטיבי, אשכרה כל הקטשופ ירד למטה. תקשיב, אני בטוח שכל מי שצופה בזה עכשיו יש לו לפחות בקבוק אחד של קטשופ שהוא לא מלא עד הסוף, אז באמת אני ממליץ לכם לנסות את זה. כמובן, אם זה מתרסק בבית וכל הקטשופ בסלון, זה לא על אחריותי, אבל תנסו כי זה נראה לי באמת שווה את זה. עכשיו יש לנו פה טריק טיק טק, את זה אני גם מכיר, אתה ממש הופך את הקופסה כדי שיצא רק טיק טק אחד בבת אחת ולא כולם ביחד, ואתם לא תצטרכו פשוט לשקשק את כל הקופסה הזאת. עכשיו מה זה כאן? הוא אומר לנו הפוך, כי ככה אתה בעצם מגיע לכל המיץ עד הסוף. הנה, אם תשימו לב בתמונה הזאת, רואים בדיוק איך זה עובד. עכשיו, איך אתה מרים מהכביסה את כל הבגדים המלוכלכים? ממש ככה. טוב, זה יפה. אני לא עושה כביסה, אז אני לא כל כך אשתמש בזה. עכשיו, מה? אחי, הוא חיבר לזה מקדחה, וזה הפך להיות פשוט סופר סמרטוט כזה, שפשוט מסתובב ומנקה כנראה די טוב את הרצפה. אני חושב שזה עושה ממש וקס מרוב העוצמה. עכשיו, איך אתה מרים את העוגיות קופי פיפי האלה? יש לך את העיגולים. יואו, אוקיי. אני מכיר את השוקולדים האלה, אני בחיים לא אוכל אותם, אבל זה די מגניב לדעת. עכשיו, ככה אתה שופך קולה ל5 כוסות בו זמנית. לא כל כך רלוונטי, אבל זה די חוסך בזמנים. אם אתה באמת צריך למזוג למלא כוסות הרבה פעם. עכשיו, מה זה? שיטת הקטשופ והנאגט. מה, אסור לעשות את זה? אתה פותח את זה עד הסוף, ואז זה כאילו ממש שטוח ואתה יכול לנגב את זה יפה. וואלה, די נוח. אוקיי, מה, היא מציירת פה עם הגירים? תקשיבו, היא ציירה דווקא לא רע בכלל. עכשיו, אתה שוטף את זה במים, ואם אתה באמת טובל את זה במים, אז הגירים יציירו הרבה יותר טוב. ככה לפחות אומרים לנו. אני לא ראיתי הרבה אנשים שמציירים בגירים בזמן האחרון, אז זה למי שבאמת פנה של גירים, אני חושב. עכשיו, מה זה כאן? איך לפתוח פחית נכון? עם יד אחת. אוי, מה? איך הוא יצר את החור המוזר הזה? מה, זה חור מיוחד לקשים? אני לא הבנתי את זה. טוב, אם אתה רוצה להכניס רק קש לתוך הפחית, כנראה שזאת השיטה. למרות שאפשר לסובב את זה, אם אתם יודעים, עם הפקק, ואז זה עושה את זה הרבה יותר טוב. מה עושים במטריה? מה, יש פה מקום מיוחד למטריות? לא מאמין לך, מה? למטה של הדלת יש את המקום הזה למטריות? אני לא ידעתי שזה קיים אשכרה. וואלה, אני חייב לנסות את זה. אני רק יודע שברחבי רולס רויס יש ממש מתקן מיוחד בתוך הדלת של מטריות מיוחדות של רולס רויס. מי שיודע, יודע. תרשמו לי בתגובות אם אתם יודעים על מה אני מדבר. בכל מקרה, עוברים בחזרה לקיפולים, וככה אתה יכול לקפל בצורה הרבה יותר אפקטיבית כמה בגדים בו זמנית. אתה ממש מכסה את הכל בגלגול, וככה אתה עוטף את זה. זה יצר לך סקש כזה מעניין עם גם חולצה וג'ינס מחוברים. עכשיו, איך אתה עושה ככה שתוכל לישון באוטו? הנה, הוא מוציא את כל הדבר הזה למעלה, והוא מראה לנו בדיוק איך לעשות את זה. טוב, נראה די נוח, אתה יכול ממש להפוך את האוטו שלך למיטה. עכשיו יש לנו עוד לייפהאק של קטשופ. אתה לא צריך לשפוך את כל הקטשופ על הצלחת שלך, אתה פשוט מנגב את הצ'יפס מתוך השקית. זה הרבה יותר אפקטיבי ככה, אבל כן. עכשיו יש לנו פה שיטה שאתה יכול לקרר הרבה יותר מהר את הפחיות, אתה ממש מכסה אותם בנייר סופג, וככה הם נהיות הרבה יותר מהר קר במקרר, ככה אומרים. עכשיו מה זה שיטת הצ'יפס? אתה פותח ככה את החבילת צ'יפס ואתה יכול לאכול את זה עם המפית. וואי, זה ממש נוח. עכשיו, ככה הוא פתח את מה זה הטכנולוגיה הזאת? אני לא הבנתי. הוא השתמש בשתי סיכות כאלה? מה זה? אנחנו נראה לי במקום של סינים עכשיו, הם ממש מתוחכמים פה. כן, ככה אתה סוגר את שקית הצ'יפס אם אתה לא משתמש ביותר. עכשיו, יואו, אתה ממש שופך את כל החלב הזה לתוך הכוס. טוב, לא ידעתי שזה מיוחד בשביל זה, אבל ככה בחנויות אתה בעצם מזיז את כל הפחיות קדימה. אתה לא צריך ממש לקחת אחת. יש ממש מכשיר מיוחד שעושה את זה בשבילך, וזה למה הם באמת יכולים לבצע את זה ממש מהר. יואו, הוא שפך צבע על המטאטה הזה, וככה הוא צובע את הרצפה. תשמעו, זו גם שיטה לצבוע רצפות, אבל מוזר שהוא צובע אותה באפור. בכל מקרה, היא שמה פה שקית, ממלאה במים, זה שקית חמה של מים. ככה אתה בעצם מוריד את הקרח מהאוטו. הבנתי, מהזכוכית. טוב, תשמעו, אצלנו לא כל כך קר, אז אנחנו לא נשתמש בזה. עכשיו, בייקון, גם פה אנחנו שומרים כשרות, וזה היה מלא בשמן. אני לא יודע מה ראיתי, סתם הראו לנו בייקון. אבל הנה, פפרוני זה גם בייקון על הפיצה. ואוי ואבוי, הוא אוכל את הפיצה בו זמנית 2 חתיכות. תשמעו, לא לאכול את הפיצה כמו הבחור הזה, זה לא השיטה. עכשיו, מה היא עושה כאן? מה זה? אוקיי, זה סתם פילטר. היא לא הצליחה להכניס את הצ'יפ, אבל הפילטר הגדילה את הפה וככה היא הצליחה להכניס את הצ'יפס. זה לא באמת טריק, זה סתם פילטר מצחיק. אבל בסדר, יש לנו פה סויה. אם אתה חוסם את החור השני, הסויה עוצרת. וואי, את זה לא ידעתי. טוב, מעניין. עכשיו מה זה? היא שמה מזלג לתוך הסוכר. זה חמה. וואי, ואפשר לשפוך ככה את החמה, אני לא מאמין. טוב, זה ממש מגניב. זה יוצא כמו מקרונים כאלה, ספגטי קטנים. תשמעו, יצא ממש טוב. זה נגיד שיטה ממש מעניינת להוציא את החמה מהקופסאות הלא נעימות האלה. למה יש פה פקק של ספרייט ואורז? מה קורה כאן? אני חושב שזו שיטה לסגור שקית בעצם של אורז, ואז
אתה יכול לשמור אורז בצורה יותר אפקטיבית, נראה לי, אני לא יודע, אבל עניבה, ככה בעצם לובשים את העניבות. האמת שאני אף פעם לא הבנתי איך עושים את זה. העניבה שאני לובש במצבים שאני צריך ללבוש, היא תמיד מוכנה ואני לא עושה את הטריק הזה, אבל בוא נראה, בוא נלמד איך עושים את זה נכון. 3 פסים, ואתה לוקח את הפס האמצעי ומושך את זה החוצה. זה עדיין נראה מסובך, אני לא כל כך הבנתי, אבל זה עבד. זה היה נראה פשוט, אבל גם קשה בו זמנית. עכשיו מה אני עושה פה עם הקאפקייק? הוא מוציא משם את הנר, ואז, אוקיי, הם חותכים את הלמטה כדי לעשות פה סנדוויץ' קאפקייק. אני מבין, כן, זה נראה קצת יותר הגיוני, אבל אני לא בן אדם של קאפקייקים, אז כנראה שאני לא אשתמש בזה. עכשיו יש לנו פומפה, ומה הם עושים? הם שמים מים חמים על הסדק של האוטו, ועם הפומפה הם בעצם פותחים אותו, וזה עבד. במקום ללכת למוסך ולבזבז 2,000 שקל על פחחות, הם עשו את זה בצורה ביתית, ושדי עבדה. אבל ככה אתם אוכלים צ'יפס ביפן, משתמשים בצ'ופסטיקס ולא מלכלכים את הידיים. אם אתם טובים עם הצ'ופסטיקס, אז זו שיטה טובה, וכן, ככה אתה שם את המסמר. כן, זה אשכרה עבד. אני בחיים לא השתמשתי בכלים האלה, אז אני לא באמת יודע מתי אני עושה את זה, אבל אני צריך לזכור את הטריקים המיוחדים האלה. עכשיו מה זה כאן? יש פה מלא בקבוקים, אתה לא מצליח להוציא אותם, בסדר, וגם להוציא את הפלסטיק קצת קשה. אז מה אתה עושה בעצם? זה לא עבד. זה נראה שיטה ממש מוזרה. הראו לנו טריק שלא עבד, אני מאבד את זה. אוקיי, לא שופכים ככה שוקו, משתמשים בכפית, בסדר? מה? אחי, פשוט תמזגו את זה בצורה שכולם מוזגים. טוב, אין לי במקרר את המכשיר הזה, אבל בסדר. זה סוג של קופסה שאתה מכין את הקרח. אצלי איכשהו במקרר יוצא קרח אוטומטית, אז אנחנו לא משתמשים בדברים האלה. עכשיו, לא שמים ככה את הכוסות. רגע, הוא הדביק אחד מהכוסות וכל השאר נשארו במקום. צריך נראה לי מבנה אוטו מאוד ספציפי לדבר הזה. עכשיו, זו השיטה להכניס חוט לתוך מחט. אתה משתמש במברשת שיניים בשביל הדברים האלה. שוב פעם, אני לא תופר ביום יום שלי, אז אני לא יודע מתי, אבל זה בשבילכם, למקרה ואתם כן עושים את הדברים האלה. עכשיו, מה זה? חותכים חמאה עם נייר? ואתה מכניס את הנייר באמצע, זה כמו הגבינות שאתה מקבל בסופר. וואו, זה חזק. האמת שזה די מגניב, אתה יכול לשמור ככה חתיכות חמאה בצורה קצת יותר אסתטית. טוב, מה הוא עושה כאן עם החתיכת עץ הזאת? הוא יעשה רוח. וואי, גדול. זה למנגל. עם מקדחה אתה יכול לעשות רוח מטורפת. תשמעו, זה קצת מוגזם, אבל בכל מקרה... מה? היא פתחה את הבירה עם לא, אין סיכוי. אין מצב שהחוזק הזה אשכרה פתח את הבירה. אני מרגיש שהפקק כבר היה די משוחרר. בכל מקרה חבר'ה, אם אתם אהבתם את הטריקים האלה, אל תשכחו להירשם לערוץ, לסמן עכשיו בלייק, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, כי עד אז, יאללה, ביי.